אמא שלכם? אוי ובוי לי! איך זה החליף צבע? זה החלק מהחימום. אבל זה בדיוק החלק, תסתכל, הוא יושב בול. אתה החזקת את זה ביד. אני קראתי אותו, אני תל... אוי ובוי לי. תראו מי כאן. האמת זה לא טוב לי, אני גם לא הודעתם. שמה, שדביר שבי... שדביר שבי... דביר, מה המצב? מה המצב, דביר? בוקר טוב, בהוריים טובים. א', בהוריים טובים. אתה עם נקס, זה מקסים. אם אני כבר בא אליכם פה להתחיל, בוא נעשה איזה משהו ככה לחימום תמיד אני אוהב, ואז אני אוהב להתחיל עם התותחים הכבדים. אורי, תגיד לי סטופ. בדיוק, אתה בעשה, סטופ. אוקיי. אבל הרצאה אתה בדיוק אפשר לרצה אותך, אתה מבין? אכפת לי, אנחנו נהנים, זה עושים חימום. הנה, אתה יודע מה, אני אפילו מסתכל על זה. הנה, הוא מסתכל. זה רק המטרה הייתה ש... תגיד, הכל זה אמינות אצלך? אצל שי היום התחלנו ככה, זה טוב. התחלנו, כי זה חימום. אני רק בשביל הקטע הזה אני צריך לוודא שזה לא עיוור צבעים, אוקיי? אני לא עיוור צבעים. רק נוודא. מה הצבעים שאתה רואה פה? ירוק כמובן. לא, מה הצבעים שאתה רואה פה? אדום. אדום ו? ולבן. יפה, ופה? כחול ולבן. מושלם. קח את הקלף. תראה, אני רוצה שתעשה בדיוק מה שאני עושה, זה יראה לך טיפה מוזר, אבל בכל זאת... אבל זה אתה, אז מה אכפת לי? בדיוק, תקפל את הקלף לחצי בצורה כזו. ממש ככה. אתה הורס את הקלף. מה אכפת לי? זה קוראים לזה, זה בייסיקל. חבילה חדשה. זה בייסיקל. זה עולה כסף, זה 20-30 שקל חבילה כזה. איך אתה יודע כמה עולה חבילה? אתה גם קוסם? אני גם קוסם. אבל הוא לא קוסם. שוב, חצי בצורה כזו. הוא אמן חושים. זה אנחנו לא צריכים. תפתח. אני לפתוח. תפתח חזרה, כן. בסדר? אוקיי, פתחתי. יש לנו קלף. אוקיי. אתה רואה את הקלף? שלוש לב אדום. זה כרגע סתם שלוש לב, זה יכול להיות כל קלף. למה זה לא משנה? למה? כי אנחנו הולכים עכשיו להפוך אותו לקלף מיוחד. אוקיי? את השלוש לב אדום הזה הספציפי, אנחנו הולכים להפוך לקלף מיוחד. חוץ מעט יש לכם פה איזה טוש. חוץ מעט יש לנו טוש? כך. רגע, הנה יש לי פה אחד לדעתי שחור. אופה. בוא נתחיל איתך, אורי. כן. תן פה חתימה על הקלף. תמתי. מעולה. שי, תן פה חתימה. אנחנו הולכים להפוך את הקלף הזה עכשיו לקלף שאין עוד כזה קלף בעולם. ברור, כבר הוא חתום. ואנחנו הולכים להפוך אותו למשהו עוד יותר מיוחד, כי אנחנו הולכים לעשות חיבור של שניכם, כי יש פה את שתי החתימות שלכם. נכון. מלחיץ אותי. בוא נעשה... כבר מלחיץ אותך, חכה בו, זה רק בחימום. לא, אבל זה... בוא נעשה דבר כזה, זה הקלף החתום. תראה לי אותו, קלף חתום. אוקיי, מצלמה שלוש. שלוש. מצלמה שלוש, זה המצלמה של שבי זרעיה. שבי זרעיה הצלם. לא, אתה קורא אותו, מה אתה עושה? אני אקרא את הקלף, כבר התחלתי להרוס אותו, אז אני זורם איתו עד הסוף. הרסת את הקלף, בן אדם. בוא תן פה את הקריאה האחרונה. למה דווקא הוא נותן את הקריאה האחרונה? תשאיר את היד ככה, אורי. לא רוצה, שהוא... תעשה מה שהוא אומר לך עכשיו. תשאיר את היד ככה. אבל אתה הוציא את הקריאה האחרונה. שים את זה פה. נו. שים את החתיכה הזו פה. קח אותה, שים אותה מעל. לא יכול להיות שהוא יתחבר בחזרה, זה לא הגיוני. שים אותה מעל, סגור עם היד שלך. מעולה. לא יכול להיות שזה יתחבר בחזרה. אוי, אבל היא נוגע בשי. איי, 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 תקשיב רגע, תסתכל. די, זה אבא שלי הזמין אותו. די. לא עם הולדת. באתי לכיתה טיפולית למסיבת סיום. נכון. בזום לפחות, אני יכול ככה מרחוק אהבת אותו. שימו לב, אחד, שתיים. נו, אתה מלחיץ אותי. שלוש. נו. תרים את היד. לא קרה כלום. הנה, זה נדבק פה הזה. מה עובר? תרים את הקלף למצלמה. הנה. הנה, שלוש. תפתח, זה החתיכה. נו. רגע. מה אתה רוצה? נו. אמא שלכם. אוי ובוי לי! תגיד לי, מה, אתה דפוק? איך עשית את זה? לא, אתה לא יכול. לא, שנייה. לא, אתה לא יכול. רגע, אני רק רוצה... לא, אתה לא יכול להיות, אבל זה צבע אחר, חמוד. זה הקלף עם החתיכה, נכון? עם החתיכה. אבל מה שיפה זה, זה מאחורה, לפעמים זה מסתכל על הדברים הפוך. אתה רואה, זה ממש אותה קריאה. לא, זה לא יכול להיות. שזה מטורף, וזה... זה לא יכול להיות שזה בדיוק אותו זה. לא, וגם קיפלנו את זה וזה היה בתוך היד. אבל תסתכל, אבל הוא יושב בדיוק, כאילו זה החלק של זה. אתה גם קראת, אתה גם קראת, אבל זה בדיוק החלק של זה, אז איך זה יכול להיות? אתה גם קראת והחזקת את זה ביד. ביד שלי, וזה בדיוק החלק. אבל למה אתה אומר שזה חימום? איך זה החליף צבע? כי עכשיו התחממת עליי, אבל זה בדיוק החלק, תסתכל, הוא יושב בול. די, אתה החזקת את זה ביד. אני קראתי אותו, אני תלשתי אותו. ואני סיפלתי, וזה החתום, ושמתי את זה פה, ואתה שמת את היד על זה.